English, Hebrew and Arabic language. They're so easy with the Learning Channel for Kids. Welcome! Today I'm going to read you guys a story of cats. Please consider subscribing. Enjoy! חתול גדול, חתול קטן. חתול גדול, חתול קטן. חתול גדול, חתול, חתול אמיץ, חתול, חתול מלפינים, חתול חתול לבן, חתול. חתול רזה, חתול, חתול צעיר, חתול. חתול גבוה, חתול. חתול ישר, חתול. חתול רע, חתול. חתול יבש, חתול. חתול שמח, חתול בירח, חתול. חתול יורד, חתול. חתול בוריה, חתול. חתול עורך, חתול. חתול זול, חתול. חתול שד, חתול. חתול נקי, חתול. חתול נוכניס, חתול. חתול בתחתית, חתול. חתול כאן, חתול. חתול מופיע, חתול. יש עוד הרבה חתולים בעולם, אבל הסיפור הזה תם בחתול גדול, חתול קטן.